את אחד מעמודי התווך של השירה החסידית בארץ ובעולם. אנחנו מכירים אותו הן בקולו מערב והן בלחניו שאנו שרים כולם. קבלו לשמוע את ניקלו רבי בן ציון שקר. ברוך הבא רבי בן ציון שקר. בתאריך סיים? הופעתו של רבי בן ציון שקר מתחלק שני חלקים. בחלק הראשון נשמע כמו שירים מהם חדשים ומהם מוזכרים. השיר הראשון הוא כמעט ברכה שאני בעצם מבקשים את רבי בן ציון בעצמו. ברוך אתה בעיר.
שרינקר לכבוד חתונת ביתו, ועכשיו נשמע שיר חדש שהביא איתו להופעות אבל בישראל. המילים מתוך תהילים ואני עשיר. נשמע עכשיו מפי רבי בן שרינקר זמר נוסף שחובר לכבוד חתונה, אמנם מישהו אחר מבני המשפחה, מתוך תפילה למשה, והוא כחתן יוצא מחופתו. התזמורת של מרטין מוסקוביץ נותנת את הטון. תודה רבה.
ששת הימים, אור חדש על ציון תאיר. בבקשה.
שלוינגר יסיים את חלקו בחלק הראשון של תוכניתנו בזמר ידוע משלו, ואתם מוזמנים להצטרף. ברכנו אבי. עוד נשמע אותו בכמה משיריו בחלק השני. המחיאות כפיים של הדרן שאתם ביקשתם לשמוע מזכירות מה שקרה בהיכל התרבות לפני כמה חודשים. הופיע כאן זמר והושר והקהל מחא כפיים ביקש עוד. הזמר עלה ועוד פעם שר שיר ושוב הקהל לא נתן לו לרדת מחיאות כפיים ועוד פעם נכנס ועוד פעם שר והקהל לא נתן לו לרדת 5, 6, 7 פעמים, 8 פעמים, לא הבנו מה קורה עד שמישהו בשורה 5 צעק אתה לא תרד מכאן עד שתלמד לשיר. אבל רבי בן ציון שינקר יגיע לכאן בחלק השני והוא יודע לשיר. עצו לי לקדם בברכה את אורח הכבוד בערב שירת חסידית זה, את כבוד הרב הראשי לצה"ל, האלוף מרדכי פירון, נמצא עימנו במרכז. אנחנו עוברים עכשיו לחלק השני של החלק הראשון. אנו שוב
מזמינים אל הבמה את המנגן המזמר החסידי הידוע בחלקו השני, רבי בן ציון שייקר. את חלקו זה הוא יפתח בניגון שכתב הרבי ממוז'יק שליטה, פיתחו לי. לקבל ביצועות את בן ציון שייקר בקטע פיתחו לי. הוא אח שלי, אבל גם כתוב בעקבות מלחמת יום הכיפורים מצאנו פסוקים מתאימים להלחנה, והנה השיר בפניכם, סבענו בבוקר.
ולירושלים עירך ברחמים תשוב. התזמורת בשיתופו של מתי מוסקוביץ' מחיאות כפיים. התזמורת בבקשה לקום. הם עושים קשה כל הערב להודות להם לקרוא. ולירושלים עירך ברחמים תשוב.
בתפילה שאנו נושאים יום-יום, שעה-שעה, ייבנה המקדש. He
אתם רוצים לשמוע עוד אוכלוסיות סקר? קטנה. Ja? קראו לו. נותנים כפה למזה, ושמה שקרים לו. מישהו פאולו. Ich bin nicht fertig, endig mit dem dort.